לכם, אנחנו שוב במקום לשאלה, והיום אנחנו נדבר עם הרב זמיר כהן על הרפורמים. אותו חלק ביהדות שבאופן מסוים עצר מציאות חדשה. התפילות של הרפורמים מתקיימות במעורב, נשים וגברים, הם נוסעים בשבת, זאת אומרת לא שומרים שבת כהלכתה, אפילו רב הקהילה הרפורמית בגרמניה במאה ה-19 העביר את יום השבת ליום ראשון. זאת אומרת, נוצר פה משהו חדש ואנחנו רוצים בדיוק לברר מה זה בעצם. שלום לרב זמיר. שלום וברכה. האם הרפורמים הם זרם ביהדות, כמו החרדים, דתיים לאומיים וכו', או שמשהו שקצת חרג מהיהדות? ברור שביהדות עצמה יש הרבה זרמים. יש חרדים, דתיים לאומיים, חסידים, ליטאים, אשכנזים, ספרדים, יש מגוון. אבל כולם נמצאים בעצם באותו כביש, יש בו נתיבים שונים שמובילים למקום מסוים. אבל תתאר לך שופט שמכריז כלפי כל העולם שמותר לעבור על חוקי התנועה, או שמותר לשחד, או שאר עניינים חוקיים שנמצאים במדינה, והשופט מודיע, אפשר לעבור על החוקים האלה. בוודאי שאף אחד לא יאמר שהשופט מביע את דעתו האישית, אבל הוא ממשיך להתנהל במסגרת של המדינה. אתה לא יכול ללכת נגד החוק. אתה יכול לדון מה כוונת החוק, אבל אתה לא יכול להכריז נגד החוקים ולומר, אני שייך למערכת הזו. כאשר למשל השופט צבי טל, במאמר שפרסם בתחומין, הוא מצטט שם סקר שנערך בין 3,000 מנהיגים רפורמיים ברחבי העולם. והם נשאלו האם לדעתם מותר להם כמנהיגים, מנהיגי קהילה, לחתן בנישואי תערובת בין יהודים לאינם יהודים. 50% ענו שכן, והיום ידוע שרובם לא נמנעים מלחתן בין יהודים לשאינם יהודים, חלקם אפילו כאשר כומר נמצא ליד המנהיג הרפורמי שעומד שם ומחתן בין... ברור שאי אפשר ללכת נגד התורה, גם הדוגמאות שהזכרת קודם. כמו נסיעה בשבת. איך אפשר לחלל שבת ולומר שאני בעצם מייצג את היהדות? כלומר, לא מדובר כאן בזרם בתוך היהדות, אלא כמין דת חדשה שלקחה לעצמה סממנים יהודים, שינתה כפי שהיא רוצה, והציגה את הדברים כזרם. אוקיי, אבל מבחינתם זה לא ככה. הם אומרים, ועשית ככל אשר יורוך מורך, אלה המורים שלנו, הרבנים הרפורמים, אנחנו ככה מפרשים את התורה. כלומר, גם זה שאנחנו כביכול מחללים שבת, זה לא בעצם לחלל שבת. אבל אי אפשר לפרש את התורה נגד דברים מפורשים בתורה. התורה למשל אוסרת את העניין הזה של נישואי תערובת, והם מתירים. ידוע שכשהרפורמה התחילה בגרמניה, בשלבים הראשונים, לא הרבה יודעים את זה היום, שהשלבים הראשוניים של הרפורמה עד הקמת המדינה, הרפורמים היו אנטי-ציוניים לחלוטין. אני לא מדבר במונחים של אנטי-ציוני שנטורי קרתא, אלא במובנים שונים, הם מחקו מסידור התפילה את כל הקטעים שקשורים לשיבת עם ישראל לארצו, לארץ ציון. מנהיגים רפורמים טענו שארצות הברית היא כעת ארץ ציון החדשה. כלומר, כשהמרכז היהודי בארץ ישראל היה חלש, הם טענו שאין לנו שייכות לארץ הזו. אחרי שהמדינה קמה וראו שיש כאן באמת מרכז יהודי, וכבר לא כל כך נשמע טוב לצאת כנגד הציונות, אז החלו לשנות את דרכם. אבל למחוק מסידור התפילה את כל הקטעים שנוגעים לארץ ציון, את זה אפילו נטורי קרתא לא העיזו לעשות. וכן הלאה, הנתונים האחרים מראים שהגישה היא לעוות את התורה, ולכן אולי אני אוסיף עוד דבר. כל המילה רפורמה, המונח הזה רפורמה, אמנם זו מילה שנשמעת מאוד מודרנית ומאוד מעניינת, אבל היא עצמה בעצם מבוססת על כפירה ביסודות היהדות. זהו משפט חריף, אבל זו האמת, שהרי האדם שמאמין שהתורה ניתנה על ידי בורא עולם, אז איך אפשר לומר לאלוקים, אני רוצה לשנות כמה פסוקים מהתנך שנתת, כי לדעתי הם לא נראים. כלומר, אדם שבא ואומר, אני עורך רפורמה ומצוות שמופיעות בפירוש בפסוקי התורה, אני לא מדבר כעת על מאמרי חזל, שגם הם לכשעצמם בעלי משקל, אלא לקחת פסוקים מהתורה עצמה, כמו שסיפר לי כשביקרתי בארצות הברית, שהוא הזדעזע, אדם לא דתי. אבל הוא סיפר שהוא ביקר בבית כנסת, הוא חשב שזה בית כנסת רגיל. אבל נודע לו שהמנהיג שם, שמוכתר בשם רב הקהילה, הוא בעצם אדם שחי עם גבר בביתו, והוא מכריז על כך בריש גלי, ולדעתו זה בסדר גמור, כנגד פסוקים מפורשים בתורה. אז ודאי שאי אפשר לדבר על רפורמה בתורה עצמה, כאשר מאמינים שתורה מן השמיים. מי שחושב שבני אדם כתבו את התורה,
ללא הכתבה אלוקית, הרי הוא בעצם כופר ביסודות היהדות. אבל אחת הטענות המרכזיות שלהם, הם אומרים שתמיד בעצם היהדות התקדמה. תמיד היו חידושים, שינויים. גם היום בזרם האורתודוקסי יש חידושים ושינויים, יש מעלית שבת, יש כל מיני הקלות הלכתיות שונות. אז הם אומרים, אוקיי, אז אנחנו עושים את ההקלות לפי דעתנו. כמו שיש כאלה שאומרים שעון שבת, אז לנו יש הקלות שונות. אני שמח שהעלית את הנקודה הזו, כי באמת חשוב לחדד את הדברים ולהבהיר. חלילה לחשוב שהיהדות מתעלמת מההתקדמות המדעית, מההתפתחות, מהטכנולוגיה, מכל מה שיש. אתה רואה בספרות ההלכתית שכל גדולי ישראל, בספרי שאלות ובתשובות, השוטים, מה שנקרא, דנים ומלבנים כל התקדמות טכנולוגית, ובוחנים ובודקים על פי היסודות שבתורה, האם הדבר מותר או אסור. כאשר, למשל, מעלית שבת. אז דנים, האם כאשר האדם נכנס למעלית, הוא יוצר כאן בעיה של חילול שבת, או שמה צריך לדון, אולי זה לא נראה טוב, האם זה שלא נראה טוב זה שיקול הלכתי, או שצריך להתעלם מכך, וכך מגיעים לפסיקה ההלכתית, שהתירו את מעלית השבת, אבל לפי שיש הרבה שמרגישים שלא בנוח, ולא משתמשים במעלית שבת, אבל לפי שאתה נכנס, והמעלית עולה ויוצרת לבד בכל קומה, יש שנמנעים, ויש אומרים, טוב, כשיש צורך לחולה וכדומה, או אדם שהוא קצת חלוש, ויש שאומרים, עיקר הדין מותר. אבל שוב, אתה רואה שלוקחים את הטכנולוגיה, בוחנים אותה על פי הגדרים ההלכתיים שקיבלנו אותם מדורי דורות, לא מתעלמים, מתייחסים ופוסקים את ההלכה. כאשר התירו להשתמש במי דוד שמש בשבת, אף על פי שכאשר פותחים את הברז במטבח להדחת הכלים, מים קרים חודרים לקולטים ומתבשלים שם, מגיעים ממש לרתיחה. אז הפוסקים ישבו ודנו, כמובן לא אמרו שמותר כי אנחנו חייבים להקל את החיים מעל עצמנו, אלא בדקו שכתוב בגמרא ובמשנה שמותר לבשל בשמש בשבת, לא בדבר שיתחמם מהשמש, אלא בשמש. ואז דנו האם מדובר כאן בבישול בתולדת השמש או בשמש עצמה. להלכה נפסק שלדוד שמש יש דין של שמש ממש, שהבישול הוא ישיר באמצעות, כלומר דרך הקולטים, אבל יש כאן בישול ישיר, כמו שסיר מתבשל על האש, אז יש את הסיר והתבשיל שבתוכו מתבשל דרך הסיר. פסקו שמותר. כלומר, אין התעלמות מההתקדמות הטכנולוגית, אבל תמיד בודקים על פי היסודות שקיבלנו בתורה. אם ככה, זאת אומרת שלרבנים האורתודוקסים יש אסמכתה, מה האסמכתה של הרבנים הרפורמים? זאת אומרת, איך הם מתרצים את זה לעצמם? קודם כל, המונח רב בפני עצמו, כשמדברים על רפורמים, נושא לדיון בפני עצמו. זה אחת השאלות הבאות. אבל אם נבדוק את השורשים, בעצם מאיכן הרפורמה צמחה? היהודים שהתגוררו בגרמניה באותה תקופה שלפני כ-150, כ-200 שנה, חשו בצורך להידמות ככל שניתן לגויים שסביבם. אבל התורה הרי אומרת, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. עם ישראל אמור להיות נבדל, וכך עלה הצורך בתוכם לנסות להתאים את התורה לצרכים האישיים שלהם מבחינה סביבתית. הם חשבו שזה יעזור, הם לא ידעו שאדרבה, זה בעצם מה שהוביל בסופו של דבר לאנטישמיות גדולה יותר, כי כל זמן שהיהודי אומר אני עם עצמי, הגוי אומר לא נוח לי שאתה כאן, אבל בסדר, תישאר עם עצמך. ברגע שאתה אומר שאתה כמותי ואתה רוצה להתערב בתוכי, בתוך הגויים, בתוך אומות העולם, אז הגוי אומר רק רגע עד כאן, ואז בעצם זה עצמו שראו שיהודים לפתע תופסים עמדות מפתח ונראים כמותם, והאנטישמיות הרים הראש. אבל הם מנקודת מבטם הבינו שככל שנדמה לגויים, כך יותר יאהבו אותנו, כך יותר נתערב בתוכם. כלומר, הרפורמה לא צמחה כתוצאה מהבנה שכלית שיש מקום לתקן או לשנות משהו ביהדות, שהרי כל בר דעת שמבין שהתורה הזו ניתנה על ידי האלוקים, לא שייך לומר לו בוא תשנה את הדברים. הדבר נבע יותר מצרכים אישיים, או נקרא לזה אינטרסנטיים, כתוצאה מהמצב ששרר באותה תקופה. אז הבנו בגדול את הנושא, אבל אתה יודע, דיברתי עם חבר שהיה אצלי, הוא היה במשלחות לחול וכו', והוא התארח בקהילה שבהמשך התבררה כרפורמית. הוא אמר, תראה, אני הייתי שם, ובסדר, יש לי הרבה השגות, בכל זאת תשעה עולה לו תורה, זה גם לא קצת צרם והכל, אבל הוא אומר, תראה, יש הרבה יהודים שלגמרי מתבוללים, לגמרי יוצאים מהיהדות. הם לפחות שומרים משהו, אז אתה יודע, גם אם הם באים לבית הכנסת בשבת, באוטו, אז בכל זאת הם באים להתפלל בשבת, וגם אם הם חוגגים את חג המולד, אז ליד זה יש גם חנוכיה. אז הוא אומר, תשמע, עדיף מעט מכלום. זו הגישה הנכונה באמת? במילים אחרות, אתה שואל מה עדיף להיות חילוני או רפורמי? כן, חילוני או רפורמי. האם הם מחזיקים באיזה משהו קטן? התשובה היא שעדיף חילוני מרפורמי. עד כדי כך? התשובה פשוטה. מה עדיף יותר, לא לדעת רפואה
או להחליף בין תרופות ולתת תרופה שאינה ראויה. אם אתה לא יודע, לפחות אתה יודע. שאתה לא יודע, אז צריך ללמוד. אבל כשאתה חושב שאתה יודע ואתה מכיר את היהדות, והיא באמת מוגשת בצורה שאינה נכונה, הנזק הרבה יותר גדול. הרבה יותר גדול, וכל המצוות כביכול שהם עושים לא נחשבות להם? תפקידנו להגיש ולייצג את התורה כפי שהיא. אי אפשר לעוות אותה כדי להציל אותה. צריכים לשמור אותה כמו שהיא, וכך להעביר אותה מדור לדור. קודם הזכרת את הנושא הזה של הרב רפורמי, או כמו שהם קוראים לזה רבי. זה באמת רב? אפשר להתייחס אליו כאל סמכות הלכתית רצינית? גם כאן כדאי להשתמש במשל כדי להבהיר את הדברים, כי באמת המושג רב רפורמי נתפס כל כך בציבור, עד שיש הם מתייחסים למונח הזה ברצינות. אבל אדם שפיתח תיאוריה פיזיקלית ואין לו שום רקע בפיזיקה, אבל הוא פיתח תיאוריה שלדעתו היא מאוד נכונה. וכאשר הוא מגיש אותה לאקדמיה, אומרים לו שאתה מדבר שטויות, זה לא לעניין. ואז הוא חש שלא בנוח, למה מנדים אותי, למה מרחיקים אותי. ואז הוא מכתיר את עצמו בתואר של דוקטור, מדפיס כרטיסי ביקור, וקורא לעצמו דוקטור כך וכך. כמובן שהאקדמיה תתנגד ולא יקבלו, כי להיקרא דוקטור יש רשות מוסמכת לעניין הזה. יש כללים, לא כל הרוצה ליטול את השם יבוא ויטול. המונח רב בעם ישראל מדורי דורות שמור לאנשים שעומדים גם בכללי התנהגות אישיים מוגדרים על פי היהדות, וגם בידע ששייך לעולם התורה, לעולם התורה המקורי, האורגינלי. לבוא ולקחת את התואר ולתת לאנשים שמתנהלים לא רק שלא על פי התורה, אלא ממש נגד התורה, יש כאן, אני חושב, הטעיית ההמונים, בפרט שבמקרה שלנו, כשמדובר על רב, זה לא כמו דוקטור לפיזיקה, אלא כמו דוקטור לרפואה, שבעצם הוא לא רופא, אבל הכתיר את עצמו בתואר דוקטור ומחלק תרופות. צריך להבין, אנשים שמגיעים לרב, הם בעצם מגיעים לאדם שמבחינתם הוא סמכות רוחנית. כלומר, אם הם מבקשים מרב, אנחנו רוצים להתחתן, תקדש אותנו, למה שלא תלכו לחיות יחד בבית, ערוכו מסיבה וזה הכל לפני כן? כי הם מבינים, רוצים גם את הממד הרוחני הזה, של היהדות, של הקישור. בתורת הקבלה משמעות הרבה יותר גבוהה, כי כשאדם נותן את הטבעת ואומר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו, ויש חופה ושבע ברכות וקידושין, באותה שעה יש חיבור בין שורשי הנשמות שלו ושלה, והם חוזרים להיות נשמה אחת, ואחר כך יש ביטוי פיזי גם בעולם הזה. אבל גם אדם שלא מבין את המשמעות העמוקה של החופה והקידושין. הוא מבקש את החלק הרוחני שהוא רוצה בחתונה, שברגע שזו הופכת להיות אשתי, הרי זה אומר שהיהדות מכירה בכך. וכאשר אומרים לו, יש לך רב רפורמי ורב אורתודוקסי, יש כאן הטעיה. כי הוא בעצם מבין שיש לי מבחר ששניהם זהים, וזה לא נכון, הם לא זהים בכלל. התהליך שנעשה על ידי הרב שנוהג על פי היהדות המקורית מדורי דורות, זהו הליך שבאמת יוצר את החיבור ואת הקשר בשורשים. לעומת זאת, כאשר הדברים נעשים שלא על פי ההלכה, על ידי אנשים שהם על פי ההלכה לא יכולים להעיד, למשל, יש פסולי עדות על פי ההלכה, שלא מדבר כעת על מי שמסדר את הקידושין, אלא על העדים שמעידים, אבל אם הוא עצמו לא מכיר בחשיבות של הדברים, אף פעם הוא לא ידאג שהדברים יעשו כמו שצריך. זאת אומרת, בני הזוג יצרו ערב גדול, השקיעו כסף בחתונת פאר, הבינו שהם החל מהרגע הופכים להיות נשואים מנקודת מבט יהודית, וזה לא כך, הם ממשיכים להיות בדיוק כמו שהיו לפני כן, רווק ורווקה, אלא שהם כעת נחשבים לכאורה כזוג נשוי. שלא לדבר על אותם שהם בעלי רגש דתי, לא דתיים, אבל יש להם איזה רגש מסוים ליהדות. והוא חש נקיפות מצפון לשאת אישה גויה. אבל כאשר הוא שומע שאתה יכול לקחת רב, אמנם רפורמי, אבל רב, ושאין לו שום התנגדות לעמוד ליד כומר ולחתן אתכם, אז הוא מבין בסדר, אז אני באמת על פי זרם מסוים, אני בסדר. הוא לא העמיק לחקור עד כמה כל העניין הזה הוא נגד התורה והוא נגד היהדות, ובוודאי שהוא לא שייך. כלומר, התואר רב מטעה וגרוע מכך, הרי זה גורם להטעיית ההמונים ואפילו להתבוללות, כפי שיש מחקרים שלאחר כמה דורות לא נשארים יותר בעולם הרפורמי, אלא מתבוללים באומות. אז אתה אומר שבעצם חתונה רפורמית לא תופסת. מה אם מזמינים אותי לחתונה כזאת? איך אני אמור לנהוג? קשה לענות תשובה כללית וגורפת לכולם. נקודת המוצא צריכה להיות שלא להשתתף. אבל יש מקרים מסוימים שבהם עלול להיגרם קצר בתוך המשפחה, סכסוך וכדומה, אז הרבה תלוי בכל מקרה לגופו.
ההשתתפות בזה בעצם נותנת לגיטימציה. כי אם אתה משתתף, זה אומר שמבחינתך יש כאן חתונה והדברים מסתדרים. אבל מצד שני, יש את השיקול של, זאת אומרת, תלוי עד כמה הקרבה שלך למשפחה, עד כמה אם לא תגיע, יצא מזה ריב ומחלוקת, עד כמה אתה אדם מאוד בולט בקהל שיתייחסו ויגידו שאם דודו הגיע, זה אומר שהכל פה בסדר ולגיטימי, יש כאן הכשר של אותו אדם. הרבה תלוי בסיטואציות ובמקרים, כל מקרה לגופו. לכן, לאדם שיש ספק והוזמן לחתונה כזאת, כדאי שיעשה שאלת רב, כדי שיבדקו במקרה האישי שלו כיצד לנהוג. אוקיי, ומה לגבי הגיור הרפורמי? האם הגיור הזה תופס? צריך להבין קודם כל מה זה גיור. מנקודת מבט יהודית אמיתית, אותנטית. הגיור לא מהווה הצהרה סתמית של אני מוכן או רוצה או מעוניין להצטרף לעם ישראל. מדובר בהליך שיוצר שינוי במבנה הרוחני הפנימי של האדם. בתורת הקבלה מוסבר שיש הבדלים מסוימים בין מבנה רוחני של גוי למבנה רוחני של יהודי, אף על פי שחביב אדם שנברא בצלם, כל אדם, גם אם הוא גוי, נברא בצלם אלוקים, והוא חביב ויקר, אבל יש הבדל במבנה. והחיבור שביניהם לא טוב ליהודי וגם לא טוב לגוי. שתי מערכות רוחניות שלא מתאחדות, שלא מתחברות יחדיו. כאשר גוי מבקש להצטרף לעם ישראל, עליו לעבור ברית מילה, טבילה וקבלת מצוות. או האישה, שמבחינה מסוימת רוחנית יותר מהגבר, די לה בטבילה וקבלת מצוות. לא מדובר רק בעניין טכני, אלא יש לזה גם השלכה מבחינת המבנה הרוחני, שדי לאישה בטבילה וקבלת מצוות. אבל כאשר חסר אחד מאלה, אין כאן שינוי מהותי מבחינה רוחנית, ולכן הגוי נשאר גוי בדיוק כמו לפני כן. כאשר בגיור הרפורמי מצהירים באופן רשמי, כך על כל פנים חלקים נרחבים מהמגיירים, שמי שלא מעוניין בברית מילה, אפשר גם בלי, אם הוא רוצה שלא לטבול, נסתדר גם עם זה, וכן הלאה. אלה נתונים שהובאו במאמרו של השופט צביטל, מתוך תחקיר שהוא ערך, אפשר לראות שם את המקורות, הוא מצטט את המנהיגים הרפורמים שטוענים את הטענות האלה. ממילא ודאי שלא שייך שגיור רפורמי יהיה תקף מבחינה הלכתית. לכן, כל אדם שמגיע עם גיור רפורמי, ההתייחסות אליו כאל גוי לכל דבר. גוי לגמרי, ואז צריך לעשות את כל התהליך ממש מההתחלה? את כל התהליך ממש מההתחלה, ופה אני רוצה להוסיף שאני חושב שבזה שלא מיידעים את האנשים שבאים להתגייר בגיור רפורמי, שהגיור הזה אינו קביל אצל כל עם ישראל, או אפילו צריך לציין יותר מזה, אצל רוב עם ישראל זה לא קביל, אני חושב שיש כאן עוול כלפי המתגייר. וספר לך מקרה של השבועות האחרונים. אחד השיעורים הקבועים שאני מוסר מדי יום, הוא שיעור בישיבה לבחורים שחוזרים בתשובה. והגיע אלינו לאחרונה בחור שאימו שוודית שהתגיירה. והתברר שכאשר, כך הוא מספר לי, שכאשר היא עלתה לארץ, נודע לה שהגיור הרפורמי לא תקף. והיא אמרה, אז אני רוצה את מה שבאמת, גיור אמיתי. ואז שוב היא עברה את כל התהליך והתגיירה גיור, הראה לי גם את המסמכים ביוזמתו, שבאמת יש לה אישור של הרבנות הראשית לישראל שהיא התגיירה. למה הוא ניגש אליי? כי הוא חשש שאולי הוא לא יהודי. לכן הוא ניגש לשאול האם אני יהודי או לא. התברר שהוא נולד לאחר הגיור השני. אחיו הגדול יותר נולד בין שני הגיורים. זאת אומרת שאחיו גוי והוא יהודי. אם אותה אישה הייתה יודעת מראש שהגיור לא קביל אצל כל עם ישראל, היא הייתה חוסכת את הסבל מהבן שבטוח כל ימיו שהוא יהודי, ולפתע כעת מתברר לו שהוא לא יהודי, האח הגדול שנולד בין שני הגיורים האלה. לכן אני חושב שמן הראוי, גם אצל הרפורמים, לפחות לידע שאנחנו מגיירים אותך, אבל תדע שהגיור הזה לא תקף אצל כולם. אני לא יודעת כמה הם כנים וישרים מצד הבן אדם לחברו כדי לידע, אבל אני חושב שמצד הכנות כך צריך לנהוג. אחד הדברים שהכי בולטים חיצונית אצל הרפורמים זה ציצית לנשים, תפילין, עולות לתורה. מה בעצם רע בזה? טוענים, תראה, זה פמיניזם, שוויון. כן, אני חושב שגם כאן ישנה טעות שורשית בהבנת ההתייחסות היהודית לנשים. ובאמת הנקודות האלה שהזכרת, אני יודע שלא מעט אנשים שואלים את עצמם ואפילו מרגישים קצת חיבור לקטעים האלה. אבל ברגע שהם למדים את השורשים היהודיים של הסיבות להבדלים ההלכתיים
בתפילין, בעלייה לתורה, וכן על זה הדרך. אז אדרבה, רואים שלא רק שאין כאן שוויון שהוא לטובה, אלא יש כאן רק נזק בעניין. אני אסביר את הדברים. בתורת הקבלה מוסבר שמדוע בעצם אלוקים ציווה את הגברים היהודיים בהלכות מסוימות, כשאת הנשים הוא פטר מחלק מאותן מצוות, כמו תפילין למשל, או לולב בחג הסוכות, לשבת בסוכה. כל מצוות עשה שתלויה בזמן, אישה פטורה ממנה. בתורת הקבלה מוסבר שמבחינה רוחנית, האישה מגיעה לעולם כאשר היא מתוקנת יותר מהצד הגברי. הרי זוהר אומר שבעולם הנשמות, כל נשמה מורכבת מחצי זכר וחצי נקבה. כשהיא צריכה לרדת לעולם, היא מתפצלת, חצי נכנס בגוף של בן, חצי בגוף של בת. זוהר מדגיש לאו דווקא באותה שעה, אבל סך הכל יש כאן שני חצאים של נשמות, והשאיפה לזוגיות היא שאיפה לשלמות, הדברים מורחבים שם. שני החצאים האלה שבשורשם הם בעצם שני חצאים מאוחדים יחדיו, יש הבדל מסוים ביניהם, לכן זה בא לידי ביטוי בעולם הזה, בהבדלים שבין הזכרים לבין הנקבות, דברים שאגב, כשבודקים מחקרים היום, רואים הקבלה מאוד מרתקת לדברי המקובלים. כמו למשל, שעל פי הקבלה שורש נשמת הנקבה בספירת שמאל, זאת אומרת, קו ספירות השמאל, שזה בעצם ספירות הגבורה, ואילו שורש נשמת הזכר בקו ספירות הימין, ספירות החסד. יש את התפארת שזה החיבור החזה שמחבר וממזג בין שני הצדדים. במחקרים עכשוויים התברר שבאמת כל מה שנמצא בצד השמאלי של המוח, נשים יותר דומיננטיות, יותר פעילות, יותר כישרוניות במה שנמצא בצד השמאלי. ואילו הצד הימני, כל מה שנמצא בצד הימני של המוח, הגברים יותר מצליחים ויותר פעילים, כי זה בעצם הצד הדומיננטי יותר אצל הזכר. ממש רואים שהמציאות הגשמית פועלת על פי השורשים הרוחניים, כפי שבואר בתורת הקבלה. השמאל, הצד הנקבי, כשבא לעולם, בשורשו נחשב מתוקן יותר, ממילא הוא זקוק לפחות מצוות כדי להגיע לשלמות הרוחנית שלו. זאת אומרת כך, כשאישה מברכת ברכת המזון, שומרת שבת, הולכת בצניעות, מקפידה על ההלכות ששייכות לאישה, ולא לוקחת לעצמה גם את התפילין, שזו מערכת שהיא בכלל לא שייכת למבנה הרוחני של האישה, זו מערכת ששייכת לעולם הגברי, כי הוא צריך את האנטנה הרוחנית הזאת כדי לתקן את הפנימיות שלו. אישה לא זקוקה לזה. אז כשהיא בעצם לוקחת, זה כמו אדם בריא שיקח תרופה. אתה לא צריך את זה. התרופה הזו טובה למי שזקוק לך, זה לא טוב, זה רק מזיק לך. כלומר, השוני ההלכתי שיש בין הגברים לבין הנשים ביהדות, נובע לא מתוך אפליית האישה לרעה, אלא אדרבה, מתוך שהיא באה לעולם עם מבנה מסוים שהוא לא זקוק לאותן מצוות, כפי שניתן למשל לראות בפרשת הבריאה, שאלוקים ברא את הדומם, אחר כך את הצומח, את החי, את האדם, ובסוף את האישה. כלומר, ככל שהתקדמנו יותר, כך מגיעים בסוף לאישה שהיא זקוקה לפחות מצוות, וזה בעצם מה שמסתתר מאחורי הדברים, כאשר השוויון רק מזיק. אוקיי, אני רוצה לקראת סיום להקריא מספר נתונים מתוך ספר הרפורמים בהוצאת מנוף, אגודה להסברה יהודית. מדובר בסקר שערך רבי רפורמי בקהילתו, ואני חייב להודות שהנתונים די הפתיעו אותי. 25% מהרפורמים לא מלו את בניהם, 68% אינם מדליקים נרות שבת, 59% הולכים לעבודה ביום כיפור, 80% אוכלים חמץ בחג הפסח, 60% חוגגים את חג המולד בביתם ועוד. אני חושב שהדברים האלה באמת מדהיגים, גם מבחינת ההלכה, אבל תראה, אנחנו גם דיברנו על זה, על הנושא הזה לפני התוכנית, וחייב לשתף את הצופים שקצת דנו בשאלה אם להעלות את זה. כי מצד אחד זה ערוץ הדברות ואנחנו לא רוצים להתנגח באף אחד. מצד שני, כן צריכים להעיר את הנקודה הזאת באור שיביר לצופים, זאת אומרת, יראה להם את המציאות ואתם תשפטו. למה אתה בעצם, מה הניע אותך להתייחס לנושא? אני חושב שאנחנו בעצם לא באים כאן נגד מישהו, אלא בעד עם ישראל. והבעד הזה הוא מאוד חשוב. כי תפקידנו להציג את היהדות ולהגיש אותה כפי שהיא. וכאשר עם ישראל נמצא בסכנה כתוצאה מגורמים מסוימים, אז בוודאי שתפקידנו להידבר בתוכנו ולידע את הצופים, את עם ישראל בכלל, במה שמסתתר מאחורי. כשבודקים בארצות הברית, הגישה הרפורמית הובילה להתבוללות נוראה. יש בספר שהזכרת קודם, ישנה טבלה עם סטטיסטיקות שנעשו מה קורה לאחר מספר דורות
כלומר, כמה יהודים נשארים במשפחה אצל החל מהאורתודוקסים וכלה ברפורמים וכל מי שנמצא שם באמצע, זה פשוט מבהיל. כאשר אצל קבוצות אחרות לאחר מספר דורות מגיעים למאות או אלפי יהודים, שם מגיעים ליהודי וחצי, מבחינה סטטיסטית, המספרים מדברים בעד עצמם. ולכן אני חושב שהנושא שאנחנו דנים בו כעת לא נועד להיות נגד מישהו, אלא בעד עם ישראל. אוקיי, אז אהבת ישראל, זה המסר שלנו כאן. תודה לרב זמיר כהן. תודה רבה. ותודה לכם. תוכנית נוספת של מקום לשאלה הסתיימה. אתם מוזמנים להמשיך איתנו גם בשבוע הבא בנושאים מעניינים נוספים. ואם יש לכם שאלות, תהיות, כל דבר אחר שאתם רוצים שנפנה לרב זמיר כהן, אתם יכולים לשלוח אלינו מייל לכתובת מקום, שטרודל הידברות נקודה ORG, כתובת המופיעה כרגע על המרקע, ואנחנו נחזור אליכם בהקדם. תודה רבה ולהתראות.